מזכיר אור את האנשים שכותבים ספרים על ראש הממשלה נתניהו שלא יכולים באמת לצפות את המהלכים הבאים בפרשייה שלו, בפרשיות האלו. אחד מהם מצטרף אלינו עכשיו, הדוקטור ברוך לשם, החוג לפוליטיקה ותקשורת מכללת הדסה, מחבר הספר נתניהו, בית הספר לשיווק פוליטי. שלום לך. שלום לכם. מצטרף אלינו גם רוני רימון, יועץ אסטרטגי כמובן, ממשרד רימון כהן ושות. שלום רוני. שלום. בוקר טוב. שלום רוני. אז אתם רואים את התמונה בשבועות האחרונים, בימים האחרונים ודאי, הפרסומים, החשדות, הפרשיות החדשות, ואז מגיע הסקר. איך מסבירים את זה, רוני? אני חושב שיש פה איזושהי התכנסות סביב המנהיג. זאת אומרת, הרבה מאוד אנשי ימין, תומכי נתניהו, ברורים, וגם אנשי ימין, נניח מהפריפריה של נתניהו, רואים, מתרגמים את האירועים כאיזשהם אירועים שמטרתם להדיח את המנהיג שלהם לפני משפט, לפני הכל. כלומר, האסטרטגיה של המתקפה עליי. האסטרטגיה של המתקפה עליי בהחלט עובדת, עובדת חזק, ונראה כמה זמן זה יימשך. זאת אומרת, בינתיים זה מצליח לו. זהו, זאת השאלה. האם אחר כך, הרי בנימין נתניהו קרח את עצמו עם הליכוד ועם הימין כולו, השאלה אם הוא נופל, כולו נופל יחד איתו, וכל הדוקטרינה בכלל המדינית הפוליטית שלו, ואנחנו נהיה פתוחים לדעות אחרות, אולי כרגע בצד השני גם אין יותר מדי שחקנים שמציגים אלטרנטיבה אמיתית, אבל אני חושב שממה שאני יודע במחנה של אבי גבאי כן עובדים על זה. האם נראה שינוי כזה? או שהציבור נטוע בימין? חלק מהציבור נטוע בימין באופן ברור, באופן מובהג. בכלל הציבור, ככל שהשנים חולפות, הולך יותר ויותר ימינה. אנחנו רואים את זה בכל מקום. במנהיגים גם. גם המפלגות, אגב, גם מפלגות המרכז הולכות ימינה. למה? בגלל שהציבור הולך ימינה. בכל מקרה, אני מעריך שגם אם יהיה מועמד אחר מטעמו של הליכוד, אני חושב שהחיבור של הליכוד והבית היהודי יחד, לפי דעתי, יהיה פחות או יותר כמו שהוא עכשיו. הדוקטור לשם, זו האסטרטגיה הזו, גם אתה מנתח את זה ככה, בגלל המתקפה, אז הבייס מתכנס סביב נתניהו, או שיש עוד טריקים? אוקיי, אז קודם כל, אני חושב שזה קצת מוקדם להספיד את נתניהו, כמו אמירה מפורסמת, ההודעות על מותו הפוליטי קצת מוקדמות מדי. מה שעושה נתניהו, זה קודם כל אסטרטגיית הישרדות, האיש הזה לא משנה איזה מכה הוא יכתוב בערב, עושה מקלחת בבוקר וממשיך הלאה להסתער. יש לו כרגע אסטרטגיה בשני מישורים. לפעמים אפילו באותו ערב הוא ממשיך, אני צריך את המקלחת. כן, בהחלט. האסטרטגיה הראשונה זה קודם כל לגבי כל הנושא של החשדות, ומדובר פה ב... קונספירציה לנסות להפיל של האופוזיציה, של האליטות, להפיל ראש ממשלה מכהן שלא באמצעות הקלפי. והסיפור האחרון הזה עם השופטת והפרקליט, כן, לכאורה מאושש את העניין, הנה תראו את סוגרים כל מיני דברים, העיקר להפיל את האנשים שלו, וגם זה צבע עם הפשפשים וכל זה. בקיצור, יש פה איזה מכונה שמנסלת לדרוס אותו. אז מהבחינה הזאת הוא מצליח להעביר את המסר, ואנחנו רואים בסקרים. מצד שני, יש פה אסטרטגיה נוספת. זה מה שאני קורא לו נחיצות הלאומית של נתניהו. תראו איזה מסעות האיש הזה עושה עכשיו. נפגש עם גדולי עולם. טראמפ מארצות הברית מושיט לו יד איתנה. מעביר את השגרירות. מעביר את השגרירות. דרך אגב, טראמפ עכשיו לא כל כך בצרות. הוא מתחיל להתאושש מה, נגיד, המכות הראשונות. כלומר, הוא נשיא חזק כרגע עם משמעות. מבחינה הזאת נתניהו אומר גם למחנה שלו וגם לאלה שהם נגיד באזור, חברים יקרים, אני נכס לאומי כיום כרגע. תגידו, אבל הכל אסטרטגיה, כלומר הדברים האלה שהוא עושה, המסעות האלה שהוא עושה בעולם, ואגב גם העניין הזה של המתקפה עליי ורדיפה, זה דברים שאני חושבת שראש הממשלה באמת מאמין בהם, הוא לא עושה אותם כלפי חוץ בלבד. זה הולך, שנייה ברשותך רימון, רוצה להגיד משהו שאמר נפוליאון, המדינה זה אני או משהו כזה, נתניהו מאמין שהוא האיש הטוב ביותר שמסוגל לעשות את זה, כך שהאינטרסים האישיים שלו להמשיך בשלטון הם גם האינטרסים הלאומיים. אוקיי. מבחינה הזאת, דרך אגב, את פוליטיקאים ברמות האלה יש ממש חוסר הפרדה מוחלט בין האני עצמי
לעני הלאומי. שזה כנראה גם מה שמצליח מול הציבור, רוני. אני רוצה קצת, קצת להיות יותר ציניקן. אני חושב שיש בכנסת 120 חברים שכל אחד מהם חושב כל הזמן מה טוב בשבילי, וההבדל במה שעושה אחד מהם לפוליטיקאי טוב, זה שכשהוא דואג לעצמו, בדרך הוא דואג גם למדינה. אבל קודם כל פוליטיקאים חושבים על עצמם, אני חושב שכרגע נתניהו חושב על העניין הפלילי. אני חושב שמה שהוא רוצה לעשות זה לגרום לכך שהציבור יבין, כמו שברוך אמר בצדק, שבנושא הביטחוני בעיקר, בעיקר הנושא הביטחוני, אין תחליף, תסתכלו ימינה, תסתכלו שמאלה, המדינה שלנו נמצאת תחת סכנות איומות ונוראות, אתם עכשיו רוצים להחליף אותי בגלל כמה זוטות, ואני חושב שיש הרבה מאוד אנשים שתומכים בגרסה הזאת ואומרים, לא מעניין אותי מה שהוא עשה, אנחנו צריכים ראש ממשלה חזק, ראש ממשלה שמבין ביטחון, שיש לו ניסיון בביטחון, שיש לו אומץ ביטחוני, ולכן אם אני יועץ היום לנתניהו, אני אומר לו, תסתובב כמה שיותר ביחידות צהל, גם באזור עזה וגם באזור רמת הגולן, באמת תיסע לטראמפ, כל העניין המדיני והביטחוני, זה צריך להיות סדר היום של נתניהו. יכול להיות שבדרך גם יהיו דברים טובים לעם ישראל, אבל אני מאמין שיש לו בראש את הקטע של בו, איך אני גורם לעם ישראל להבין שבלעדיי אין ביטחון ברמה הנאותה, וגם אין מדיניות חוץ ברמה הנאותה. אוקיי. בוא נדבר קצת, נעזוב את נתניהו, נדבר קצת עליכם. אנשים שחיים בעולם הזה של התקשורת, כמה אתם מופתעים מהדברים שמתפרסמים? רוני, אתה יועץ אסטרטגי, יועץ תקשורת שנים. הדברים האלה של הטלפונים האלה של ניר חפץ, או ה-SMS'ים של, של רעיית ראש הממשלה לאשתו של שאול אלוביץ'. אולי אפילו קיבלת הצעה כזאת להעביר הצעה כזאת לשופטת. רוני, אתה עבדת עם נתניהו, לא? אם אני לא טועה. אני עבדתי עם נתניהו. ואתה ראית דברים כאלו? לא, אני אגיד לך, מה שאני ראיתי, זה היו דברים שאני מודה שבאופן אישי פחות אהבתי אותם, אבל זה שיושב ראש האופוזיציה בזמנו, אני עבדתי איתו תרם הבחירות עד 2009 כשהוא נבחר, ניהלתי אז את קמפיין הבחירות, ובתקופה הזאת בתור יושב ראש האופוזיציה, כשלא מצא חן בעיניו משהו, אז הוא היה נניח מרים טלפון, נניח נטלי, הוא היה מרים טלפון למנהל חברת החדשות של, של ערוץ 2, ואומר לו למה עשיתם ככה, למה עשיתם ככה, וזה היו טלפונים גלויים. אבל זה קורה בין כל פוליטיקאי לכל איש תקשורת. אני פחות אהבתי את זה, כי אני חשבתי שזה לא מכבודו לעשות את זה בתדירות שהוא עשה את זה, אבל דברים מוסווים מהסוג הזה של תן וכך, אני לא ראיתי כאלה. אז מה זה איתה שאתה אומר לא מכבודו, רק אם אפשר את רוני, שאתה אומר לא מכבודו, מה זה היה משהו שבער בו, ואתה לא הצלחת להגיד לו לא? לא, הוא אומר העיסוק בזה, אם אני מבינה. תראה, אני חושב שאדם שיושב ראש האופוזיציה, מועמד לראשות הממשלה, צריך לשמור את הטלפונים. לא, אני חושב על הפסיכולוגיה של נתניהו. האם הוא חשב מבחינה אסטרטגית, או שפשוט זה היה משהו פסיכולוגי אצלו, נפשי, שהוא אמר, אני חייב להתקשר, שאת הידיעה הזאת יעשו אחרת, ולא... לא, זה בדרך כלל היה בדיעבד, דרך אגב. לכעוס על איזשהו דבר שפורסם, שעשה לו עוול וכדומה. אני חושב שאת הטלפונים האלה... זה היה הוא או היא? לא, לא, זה היה נתניהו בעצמו. אמר הוא. למה? למה אתה מחפש? לא, לא, אין לי בעיה, אין לי בעיה. אני אגיד לכם את הדברים. לא, לי, הבעיה היא שלי. כפי שהם היו, הוא היה מצלצל לטעמי בתדירות גבוהה מדי. כלומר, אני חושב שטלפונים של מועמד לראשות ממשלה, למנהל חברת חדשות, צריכות להיות, אם בכלל, צריכים להיות פעם בשנה. כן. זאת אומרת, משהו שזה יהיה, וואו, הנה. לא עכשיו, זאב, זאב. עכשיו נתניהו מתקשר, כנראה שבאמת כן. עשינו פה עוול היום ונורא. כן. אם אתה עושה את זה פעם בשבוע, אז לא מתייחסים לזה כמו שצריך. דוקטור לשם, אתה מגדיר את נתניהו הקמפיינר הטוב בעולם בשיווק של עצמו. למה הוא צריך את זה, את הטלפונים האלה, או יפה, את מה שאנחנו רואים יפה. שמתפרסם זאת, בעניין? זאת אחת השגיאות הגדולות של נתניהו בהתנהלות שלו לגבי התקשורת, הרגישות המופרזת שלו. תראו, התקשורת רודפת ראשי ממשלה של הימין לאורך כל השנים, חוץ משרון, בתקופה שהוא עשה את ההתנתקות. אז הוא לא היה של הימין. אז הוא לא היה של הימין. כלומר, היא רודפת אותם. נתניהו, כל המאמצים שהוא עושה, בעיקר הרגישות המופרזת שלו לשרה, גרמו לו לשגיאות שאולי גם יוצאות לו בעיות פליליות כרגע. בשמה הוא צריך את וואלה? בשמה הוא צריך את... אפילו ישראל היום, האיש הזה כיום יש לו מעצמת תקשורת אדירה,
שנשלטת על ידו. כלומר, כל הנושא הזה של הרשת החברתית, הפייסבוק, היכולת, כל פוסט שהוא מלא בפייסבוק מתפרסם בכל כלי התקשורת. נו, אז מה התשובה שלך? בשביל מה הוא צריך את זה? רגע אחד, הוא מעלה סרטונים, כלומר, הוא לא צריך את התיווך של העיתונאים, הכתבים וכולם מפרסמים את זה, הוא יוצר אירועי תקשורת עם קהל אוהדים, שמשודרים בפריים טיים, כשיש לו בעיה, הוא לא זקוק לתקשורת הזאת. אבל האגדה אומרת שהוא רוצה את החבר'ה מרחביה דווקא, שהם החבר'ה שהוא גדל איתם, שהם דווקא עיתון הארץ, שם יסמפתו אותו. החבר'ה מרחביה... אז הוא היה צריך לעשות את המסע ומתן עם שוקן, ולא עם נוני מוזס. כן, אבל הארץ בכלל לא חשוב לבוחרים שלו, הם לא קוראים אותם. הם גם לא קוראים את מאמרי הדעות. הוא עשה תדרוך, בקיץ הוא עשה תדרוך. מה? בקיץ עשה איתם תדרוך מעמיק בין... זהו, על זה אני מדבר, הרגישות המופרזת שלו, בעיקר לסרה, כן? כלומר, כל הנושא הזה של להציג את סרה באור חיובי, וגם כל הנושא הזה שאתה כל הזמן מגן עליה, בלי שום איסוס, זה גורם בעיית חוסר אמינות בקבוצה השנייה, ושיש כבר פסקי דין של בתי המשפט, תעזוב את זה, תעשה ניהול משברים פשוט, תגיד שיש לך בעיה ותוריד את העניין הזה מסדר היום. Okay. נתניהו, בצורך הזה לפתור את הבעיות המשפחתיות, נכנס לבורות עמוקים, שיכול להיות שהוא יתקשה לצאת מהם. הוא לא זקוק לזה, מיותר, וואלה, מה אתה צריך עם אלוביץ' את הוואלה הזה? כל מה פיפס שאתה רוצה להכניס לוואלה, אתה תצליח לעשות במערכת התקשורתית שפיתחת. באיזה מילה טובה על שרה, אני יודע מה עשתה את הפעולה לקהילה. כל הדברים האלה מיותרים, נתניהו הגאון, באמת שהוא גאון שיווקי אדיר, הוא נופל בעניין הזה של הצורך הזה להיות נאהב, ולהיות שהתקשורת, נגיד השמאלנית, תכיר בגדולתו, זה מיותר לחלוטין, היא לא תתיר, ואתה מצליח לשלוט על הקבוצה שלך בצורה טובה מאוד, okay. אלא אם כן, היועץ המשפטי לממשלה יפילו. למען ההגינות, נגיד שגם התקשורת התעסקה בסרה, הרבה יותר ממה שהיא הייתה צריכה כנראה, והאובססיה התפתחה כנראה בגלל עוד דברים, אבל גם התקשורת תרמה לזה, וגם כפי שאמרת, שהיא לא פרגנה אף פעם לראשי ממשלה מהימין. הדוקטור ברוך לשם ורוני רימון, אני רוצה מאוד להודות לכם על השיחה המחכימה הזאת. תודה רבה. תודה רבה.